טוב, ערב טוב לכולן, ברוכות הבאות. אנחנו נכנסים לפרשת מטות. הולכים לסיים את ספר במדבר. אנחנו נקרא למעשה שני פרשות מחוברות, פרשת מטות ופרשת מסעי. לפעמים קוראים אותם ביחד, ובזה אנחנו מסיימים, חותמים את חומש ספר במדבר. מה זה פרשת מטות? לעם ישראל יש בתורה שני כינויים. בדרך כלל אנחנו נקראים 12 השבטים, שבטי השם. אבל לפעמים אנחנו, כמו בפרשה הזאת, אנחנו נקראים מטות. מה ההבדל בין שבט למטה? שבט זה ענף עץ שהוא רך, שהוא מחובר לעץ, מחובר לשורש שלו. למה אנחנו קוראים מטה? מקל יבש, ששכח כבר מאיפה הוא הגיע, והדבר היחיד שאפשר לעשות איתו זה להכות איתו, או לתקוע אותו בתוך קיר, אבל הוא כבר דומם. למעשה לא רואים כל כך הבדל בין, לא ניכר בו שהוא גדל בין האדמה, שהיה בו פעם איזה חיים, הוא משהו דומם, חפץ דומם, מוכרים אותו ביחד עם ברזלים. מה פתאום שהתורה תקרא לעם ישראל בפרשת השבוע מטות? למה לקרוא לנו בשם הזה שמבטא יובש, מוות, חוסר אנרגיה, חוסר חיבור עם השורשים? הרבה יותר מחמיא לנו הכינוי שבטים. ולכן אנחנו בדרך כלל 12 השבטים. אנחנו לא מכירים את הגינוי 12 המטות. למה שפתאום נהיה מטות? וידבר השם אל ראשי המטות, ראשי מטות בני ישראל. הרעיון הוא רעיון כביר, רעיון שיכול לתת לנו צידה לדרך לכל אחד ואחת בחיים הפרטיים שלה, איך אנחנו מתמודדים ברגעי קושי, בזוגיות, בהורות, בפרנסה. כל רגע בחיים שמאתגר אותנו, מי שיש לו כאלה רגעים בחיים שמאתגרים אותו, ואני לא מכיר מי שאין, שישמע את הרעיון הזה. כמו שאמרנו, שבט, וזה מסמל, מטה רך. בדרך כלל, בתורה מופיע כינוי שבט כמה פעמים, גם עם שבט, לפעמים שבט זה ענף שגם משמש לפעמים להכאה. שלמה המלך אומר, חוסך שבטו שונא בנו. שבט זה ענף, היו משתמשים פעם בענף כדי, כל מי שרוכב על סוס היה משתמש בענף כדי להשתמש בסוס. אבל אתה לוקח דווקא ענף, כי ענף הוא גמיש יותר, נכון? למה הוא גמיש? כל זמן שהענף יש בו משהו הוא זוכר את השורש שלו. קודם כל הענף בהתחלה גודל על העץ, כשהוא גדל על העץ, הוא חובר עם הגזע, אז הוא הרבה יותר רך, יש בו תזוזה. גם כשתולשים את הענף מגזע העץ, אז עדיין נשאר בו איזה טריות מסוימת, אז הוא עדיין נשאר בו איזה רכות. ככל שעובר יותר זמן מאז שהוא עזב את העץ, הוא מתקשה, הוא מאבד את החיות שלו, הוא הופך להיות יבש וקשה. ואז הוא כבר, יש הרבה פחות מה לעשות איתו. ואז הוא הופך להיות מטה. בחיים של יהודים יש גם כן שני מצבים. לפעמים אנחנו שבט, לפעמים אנחנו מטה. כשהאדם זוכר את השורשים שלו, את המקור שלו, הוא הרבה יותר רך, נכון? בדרך כלל, מי אנשים קשים? יש פה הרבה מורות, נכון? ילד קשה בדרך כלל זה ילד שהוא פחות חווה חוויה של חיבור. אפילו חיבור לאנשים, חיבור להורים, חיבור לאיזשהו סיפור. ככל שהאדם פחות מרגיש מחובר למישהו או למשהו, הוא הופך להיות יותר קשה עורף. אני לא נותן אמון באף אחד. אני לא סומך על אף אחד. אני מראה פנים כאלה שאל תתקרב אליי, אל תתקרבו, אני מסתדר לבד, לא רוצה שאף אחד יחדור לי לפרטיות. ולהפך, ככל שהאדם יותר מחובר עם אנשים, ככל שהאדם יותר איש של אנשים, אז הוא יותר אדם רך, יותר סובלני. נכון? ככה זה גם בינינו לבין בורא העולם. כשאנחנו זוכרים את השורש שלנו, זוכרים מאיפה באנו, זוכרים למי אנחנו מחוברים, זוכרים את הנשמה שמתהלכת בקרבנו, אז אנחנו נעשים יותר רכים, רואים עלינו את השורש שלנו. קל לנו יותר, רכות גם במובן של הענף, אפשר לכפוף אותו, קל לנו יותר גם להתכופף בפני הקדוש ברוך הוא, להתבטל בפניו. קל לנו יותר להרגיש את הזרמה האלוקית בתוך החיים שלנו, להרגיש את הליווי האלוקי ולשמור איתו על חיבור מתמיד שעובר בתוך הלב. כאשר אנחנו פחות מחוברים עם
השורש שלנו, וזה גם חלק מהחיים. לא תמיד אנחנו קמים בבוקר ומרגישים את הקול של הנשמה, אז אנחנו הופכים להיות מטה, קשים יותר. אומרים, ריבונו של עולם, אנחנו לא מרגישים אותך כל כך בתוך החיים. קשה לנו יותר, ואז גם קשה לנו יותר לקבל את המחויבות כלפי הקדוש ברוך הוא. קשה לנו יותר למצוא בתוכנו את המוכנות לקיים מצווה, להתפלל לתפילה, כי אנחנו יבשים. על פניו, כמו שכל אחד מבין, להיות מטה זה נשמע דבר שלילי. עדיף להיות כמה שיותר שבט, כמה שיותר רך, מחובר עם השורש. מה טוב בלהיות מטה יבש? אבל האמת היא שיש מעלה גדולה דווקא בלהיות מטה. 40 יום אחרי מתן תורה. עם ישראל כמו כלה טריה שהרגע התחתנה, נכנסה לחופה, התורה מדמה את מתן תורה לחופה, החתן זה הקדוש ברוך הוא, הכלה זה כנסת ישראל. לא עוברים 40 יום, נישואין טריים, ירוקים. כל חתן וכלה או בקושי חזרו בירח דבש, 40 יום אחרי, ועם ישראל, כמו כלה צעירה שבוגדת בבעלה, הולכים ועובדים בעבודה זרה. מפרים את ברית האירוסית עם הקדוש ברוך הוא. התוצאות הן הרות הסוד. אבל משה רבינו, המנהיג הנאמן, עומד ומתחנן לקדוש ברוך הוא שיסלח לעם ישראל על החטא החמור הזה, ובסוף הוא מצליח. ואז יש פסוק מאוד מאוד טבוע בפרשה. כתוב שמה, שמשה רבינו מתחנן לקדוש ברוך הוא, שלמרות כל מה שהיה לא יעזוב אותנו, וימשיך ללוות אותנו במסע במדבר. אז הוא אומר, ילך נא השם בקרבנו, כי עם קשה עורף הוא, וסלחת לעווננו. מה הקשר פה? תלך איתנו כי אנחנו עם קשה עורף. במילים, בעברית פשוטה, זה נראה שהוא אומר לו, בורא עולם אני מבקש ממך, בבקשה תוותר לעם ישראל ותלך איתנו כי אנחנו עם על הפנים. אנחנו עם קשה עורף. מה אתה מזכיר פה את הקטגוריה על עם ישראל? להפך, צריך ללמד עליהם זכות. אתה רוצה הרי לרכך את הכעס של הקדוש ברוך הוא כביכול, אז צריך להגיד כמה הם בכל זאת ילדים טובים. מה אתה מזכיר פה? כי עם קשה עורף הוא. או יגידו לבעל, תעשה טובה, תחזור לאשתך הביתה, היא באמת אישה נוראית, תחזור אליה הביתה. איזה מין. אז מה אתה אומר? כי עם קשה עורף. כתוב בחסידות סוד גדול. כתוב שאפשר לקרוא את העם קשה עורף הוא למעליותה. אחד המעלות הגדולות של העם הזה זה שהוא עם קשה עורף. אתם יודעים למה? מה המבחן של הזוגיות? מתי אנחנו יודעים שאפשר לסמוך על הבן זוג הזה? שאנחנו יודעים ואנחנו שמחים שהתחתנו איתו. שזוג מתחיל את הדרך, יש רגשות חמים מאוד אחד לשני, ויש הרבה אהבה, וקל להתחייב כשיש אהבה, אבל זה שום דבר. אנחנו לא מחפשים לבנות שלנו בעל שיואב אותם. אנחנו מחפשים הרבה יותר מזה. אנחנו מחפשים בעל שיהיה מנץ' אומרים ביידיש, שיתנהג כמו בן אדם גם ביום שהוא לא יאהב אותם. מה קורה אז? מה יקרה כשיש ריב בבית? לא מבטיח לנו בחור שאוהב מאוד את אשתו, ואומר לה מילים יפות, ואני אקנה לך את כל העולם, זה דבר נחמד. אבל מה יקרה ביום שמשהו לא יסתדר? שיהיה איזה משבר ביניכם? אז ולא יהיה את העוגן הזה של האהבה. מה קורה אז? הוא יזכור להיות בן אדם? למרות שיאבד את הרגש של החיבה לזמן מסוים, הוא ימשיך להתמסר אליה, לגלות את המידות הטובות שלו. כזה בעל אנחנו רוצים, כזה חתן אנחנו רוצים לבנות, וכזה כלה לבדים שלנו. כי זה המבחן האמיתי של הזוגיות. כשאדם שיש רגשות חביבים, זה דבר נחמד, אבל אתה נותן כי טוב לך לתת, כי כיף לך לתת, נכון? מה הסיבה שכל כך הרבה זוגות חיים ביחד היום לפני החתונה, אבל פתאום מתחתנים ופתאום אתה שומע 7 שנים חיו לפני החתונה, אחרי החתונה בקושי 2 סוגרים, כבר מפרקים את החבילה. מה קרה? מה השתנה? למה זה לא הולך? סיבה אחת ויחידה. לפני החתונה, מה שמחזיק את הקשר, אין כל כך מחויבות בקשר. מתחזק את זה הרבה רגשות. כל אחד נהנה מהשני, אז נחמד לי להיות פה בפנים. אתה נותן לי, את נותנת לי, טוב לי להיות פה. פתאום מתחתנים, פתאום יש מחויבות, פתאום מגדלים ילדים, פתאום זה סיפור אחר לגמרי.
פתאום לא כל יום אשתך במצב רוח ומרומם. לפעמים אתה צריך לדאוג לה, לא בגלל שהיא נותנת לך משהו, אתה פשוט צריך לתת. ולפעמים הפוך. אמר לי פעם מישהו, מתי ידעתי שאני עשיתי בחירה נכונה? כשרבתי עם אשתי והייתי אכזר אליה, אני אומר לך הרב, הייתי אכזר. אבל אחרי המריבה האכזרית שלנו, היא נעמדה להכין לי מרק. ואמרתי, אחרי שאני ככה מתנהג, ככה את עושה, עכשיו אני יודע שהתחתנתי. וכמובן שעכשיו זה מוליד רגשות, אני לא מתכוון שנשארים לחיות בלי רגשות, זה מוליד רגשות הרבה יותר עמוקים ובריאים ואמיתיים, נכון? שאתה יודע, ברור שזה בן או בת הזוג, אז הרבה יותר קל לי לאהוב אותו. זה המבחן של הזוגיות. וזה מה שאומר משה רבינו לקדוש ברוך הוא גם כן. הזוגיות פה למטה דומה לזוגיות שלנו עם הקדוש ברוך הוא. יש לנו מערכת יחסים עם בורא העולם גם כן. אבל לו הקדוש ברוך הוא, העם הזה הוא עם קשה עורף. זה עם כזה, הם לא ישמרו שבת ויניחו תפילין ויעשו ברית מילה רק בימים שאתה תראה לנו אהבה גדולה ובלבלב. גם בימים קשים, ימים של משברים קשים בעם ישראל. של אינקוויזיציה, השואה, של סטלין, הקג"ב, של 7 באוקטובר. העם הזה זה עם נפלא. זה גם בימים שיקומו בבוקר ויגידו, ריבונו של עולם, אנחנו לא מבינים שום דבר ממה שאתה עושה. אנחנו לא, איך מגיע לנו כאלה מכות? אבל אתה יכול להיות בטוח שביד אחרי שהם ישאלו את הקושיות, הם ידליקו נורות שבת. והתפללו אליך תפילה כמו בדים אוהבים. זה עם קשה עורף. אנחנו לא בקשר איתו, רק כאשר אנחנו ביחסים ולבלבים. לפעמים מאבדים את האהבה, אבל אז צריכים לגלות תכונה הרבה יותר עמוקה, קשיות עורף. אנחנו שלו, כי ככה, כי אנחנו שלו. אחד היהודים המפורסמים בעולם, בדור שלנו, היה אלי ויזל. סופר השואה הנודע, יהודי מפורסם בעולם, חי בארצות הברית, בפאבליק סקול, בבתי ספר העממיים בארצות הברית. כל ילד אמריקאי לומד על אלי ויזל, לומד כמה מהחיבורים שלו, זה חלק מהחינוך חובה. יהודי מפורסם מאוד מאוד מאוד. היה ניצול שואה, כתב הרבה ספרים על השואה וספרים בכלל. יהודי חשוב ומפורסם, נפטר לפני כמה שנים. אחת החוויות המכוננות שהוא סיפר מהשואה, היה כשהוא עוד היה בתוך אושוויץ. והיה לו שם איזה יהודי תלמיד חכם, שהכיר אותו, הוא היה בסך הכל ילד נער בן 14, ואמר לו, בוא אנחנו נמשיך ללמוד כאן בשואה. איך נלמד? אין ספרים, אין שום דבר, בתוך אושוויץ. הוא זכר בעל-פה כמה קטעי גמרא, וזה היה מלמד אותו. וכל יום היו נפגשים, שחוזרים מהעבודה, 10 דקות, רבע שעה, לומדים קטע גמרא בעל-פה. וזה היה נותן להם איזה רגע כזה של חיים, מעבר להגדרות תיל המפחידות של אושוויץ, רגע של הנשמה, רגע שיכלו להרגיש קצת משהו קטן, קצת בני חורים, מתחברים עם משהו שהוא מעל ומעבר לכל הסבל שהם סופלים שם. ויום אחד המורה הזה קורא לו ואומר לו, אני רוצה לבקש ממך שתבוא להיות עד בדין תורה. הולכים לעשות דין תורה, משפט, כאן באושוויץ, אתה תהיה עד. אומר לו, את מי הולכים לתבוע? דין תורה, כאן במחנה ההשמדה, הנקודת שפל הכי גדולה של האנושות אי פעם. אומר לו, הולכים לתבוע את הקדוש ברוך הוא. לא פחות ולא יותר, שמעתם כזה דבר? עושים דין תורה, משפט יהודי, את מי הולכים לתבוע? את אלוקים. מי התובעים? הוא אומר, הרבה יהודים פה באושוויץ, יש להם הרבה מה לתבוע את הקדוש ברוך הוא, ואתה תהיה עד, אחד העדים. הוא אומר, בסדר, אני מסכים. זה דבר נראה לי מאוד מוזר, אבל אם אתה אומר, אני סומך עליך, אתה אדם ירא שמיים, תלמיד חכם, אני סומך עליך. וככה באמת היה. לקח אותו את הנער הקטן, הגיעו לאיזה צריף, הוא מספר, ישבו שם 3 תלמידי חכמים חשובים. ובמשך 3 ימים הם גבו עדויות מכל מיני אנשים שבאו וסיפרו את כל הזוועות שעברו עליהם ועל המשפחה שלהם. וגם אלי ויזל הנער סיפר מה קרה עם אבא שלו, עם אמא שלו, עם האחיות שלו. כולם נעלו בעשן של אושוויץ. והוא סיפר וסיפר וסיפר וכולם בכו, וכמוהו היו עוד רבים שבאו ונתנו את העדות שלהם. 3 ימים ישבו הדיינים ושמעו עדויות מאנשים שטובים את אלוקים, הכל מה שקרה להם בחיים. אחרי 3 ימים הרבנים ישבו בכובד ראש, צריכים לפסוק את הדין. אחרי ששומעים עדויות צריכים להחליט, זכאי, יצא חייב. ואחרי שישבו הרבנים ביניהם ודנו בכובד ראש, ושסיימו את הדין ביניהם, אמרו, בורא העולם יצא חייב בדין.
לא מצאנו שום הצדקה איך יכול להיות שיתרחש לעם ישראל כזה דבר מזעזע. כמו השואה. אין הצדקה. ככה נפסק הדין. ואיך שהם סיימו את הפסק, תשמעו את הסיפור. איך שהאב בית הדין סיים להגיד את הפסק דין, בורא עולם יצא חייו, הוא הוציא את הראש קצת מהאוהל, הוא אומר, רבותיי, יש כבר 3 כוכבים בשמיים, אפשר לעמוד להתפלל ערבית. והם נעמדו להתפלל ערבית באותו דבקות שהתפללו יום קודם. זה הקיום היהודי. זה נקרא להיות מטה. לא תמיד אנחנו יכולים להיות שבט. יש בנו תכונה יותר חזקה מלהיות שבט. לא תמיד אנחנו מרגישים את הקשר עם השורש הרוחני שלנו. לא תמיד אנחנו מרגישים את האהבה הגלויה של הקדוש ברוך הוא אלינו. לפעמים אנחנו נמצאים במצב של הסתר פנים. עם ישראל נמצא בחשיכה, ולפעמים אדם פרטי נמצא במצב, אומר, ריבונו של עולם, אני לא מבין, למה אני מאותגר כל כך? אבל צריך לדעת, זה ההזדמנות. דווקא כשאנחנו מאותגרים, עכשיו רגע המבחן. עכשיו רגע המבחן, מה העומק המחויבות שלנו לקדוש ברוך הוא. עכשיו נדע אם אנחנו באמת מחוברים. וזה דבר שאנחנו צריכים לקחת אלינו. קודם כל היחסים עם הקדוש ברוך הוא, ואחר כך לכל תחומי החיים האחרים. על זוגיות כבר דיברנו. אותו דבר זה על הורות. כל דבר שאנחנו מתמודדים בחיים. אם אנחנו מגיעים לאיזה רגע של קצה, שאנחנו מרגישים, אין לי כבר חשק לתת לאדם הזה. קשה לי עם הילדים. זה הרגע שבו אנחנו צריכים רגע לעצור רגע ולחשוב, עכשיו זה הזמן שאני אמשיך לתת, לא בגלל שיש לי חשק לתת, אלא ממקום הרבה יותר גבוה. בגלל שאני מחויבת לתת. בגלל שאני נמצא תחת ציווי אלוקי לגדל את הילדים האלה. בגלל שאלוקים חיבר אותי עם בן הזוג הזה. זה מקום הרבה יותר עמוק. זה מסגרת הרבה יותר חזקה ומחייבת. וכשאנחנו מתחברים עם זה, אנחנו מתמלאים בכוחות מסוג אחר לגמרי. זה גם הסיפור של הימים האלה שאנחנו נמצאים. נכנסנו עכשיו לשלושת השבועות. הפרשה הזאת, תמיד קוראים אותה בשלושת השבועות, 21 יום שבהם אנחנו מתאבלים על חורבן הבית. כל שנה, 3 שבועות, שאנחנו אבלים, בימים האלה נחרב בית מקדשנו ויצאנו לגלות. והשנה הזאת קיבלנו תזכורת כואבת כמה אנחנו עדיין בגלות. אם חשבנו שהשתחררנו כבר מהגלות, אנחנו חיים כבר בני חורין באיזה גאולה, אז הגלות באה אלינו גם מצפון וגם מדרום. אז כאילו שאנחנו עוד עמוק בתוך הגלות הבעייתית הזאת. מה התפקיד של ה-21 יום האלה? למה אנחנו בגלות ולמה קוראים את הפרשה הזאת בגלות? בגלל שבגלות אפשר להגיד שעם ישראל עבר באופן כללי למצב של מטה. ההבדל המרכזי בין ימי בית המקדש לימי הגלות, בימי בית המקדש היה הרבה יותר קל לחוש את קרבת אלוקים. בבית המקדש, אחד התפקידים שלו זה בעיקר היה מקום רוחני. כל מי שהיה מגיע לבית המקדש היה מרגיש את החוויה האלוקית בתוך הלב והנשמה. היו ניסים תמידיים בבית המקדש. היה 10 ניסים שכל הזמן קוראים בבית המקדש, אז היה חוויה של גילוי שכינה כל הזמן. במצב שרואים את השכינה, מרגישים אותה, הרבה יותר קל להתמסר לעבודת השם, אם אתה רואה אותו. אני חושב שאף אחד מאיתנו לא היה לו התמודדות גדולה, אם בורא העולם היה מגיע אלינו בבוקר ואומר, תעשי בשבילי את המצווה הזאת. אם היינו חווים התגלות אלוקית כזאת, לא חושב שהיה לנו התמודדות גדולה, מלחמה גדולה עם היצר. מתי המאבק? שאנחנו לא מרגישים, שזה קצת רחוק מאיתם. זה באופן כללי מה שמתרחש בגלות. ולכן אנחנו קוראים פרשת מטות דווקא בזמן הזה, כי זה התפקיד של הגלות. לגלות עכשיו, כל אחד מאיתנו מגלה בתוכו, זה שהקשר שלנו עם ריבונו של עולם, זה קשר עמוק, הוא חלק מאיתנו. זה לא תלוי בכמה אנחנו מרגישים את האהבה שלך עלינו, אנחנו פשוט איתך. ואז אנחנו אומרים לו, מידה כנגד מידה, אנחנו פשוט איתך בלי חשבון, נכון? אז גם אתה תהיה איתנו בלי חשבון, ולא תספור לנו מצוות ועבירות, כמה קמנו, כמה נפלנו, אנחנו היינו איתך בלי חשבון, גם אתה לא תעשה איתנו חשבון. אנחנו פשוט היינו שלך, מחויבות, אז גם אתה מחויב אלינו בלי חשבון, ותביא לנו במהרה את הגאולה השלימה בקרוב ממש. חזקו ואמצו.